בואו איתי לעשות תספורת ביתית לכבוד החג עם הכוכבת והספרית, אמא שלי היפיופונת. קדימה אמא, תגזרי, קדימה. רגע, אבל תתקרב. קדימה, וואי, אם תורידי. אתה תזוז, הסימן יערב. קדימה, חבר'ה, תראו איזה אבטר. תוריד את המשקפיים. אוקיי, קדימה אמא, תורידי, היידה. לגלח. מה עם השפם? לא להוריד. קדימה, אחורה אמא. תראו את האבטר באמצע, האבטר. חייב להתקלח, הכל שערות. וואי, הכל שערות. וואלה, מה נסגר? הלו. רגע. הלו. קדימה לגלח את השערות, שלא יהיה שערות. אתה מבלבל אותי, נו. בא להיות חתיך בעלי, אמא. די, אני לא יכולה, באמת, די כבר. מה עם הגומה? קומה. יש לך פה בגומות. בגומה. הגומה הזאת, איזה... הכי יפה ביקום. וואי. כואב לי. מה זה הכפר? מה זה? אני אשתגע עלייך. היי חברים, זו התספורת המטורפת שלי, תראו איזה חתיך אני. הוקריידר! אבטר! וואלק, תראו איזה חתיכוס, חברים שלי. שעה טובה לכולם.